הדבר שעומד במוקד הדברים איננו כרגע זכות השיבה, אלא עצם ההכרה בשתי מדינות כפתרון. אם זה יעמוד על בסיס הומניטרי, נניח יש משפחה שכל מה שנשאר מנה שהיא נפלטה מיפו, ומה שנשאר מנה זה זקן וזקנה שרוצים לבוא כדי שיוכלו לקבר כאן, אז יכול להיות שבמדים מסוימים זה יהיה לגיטימי לחשוב על זה ולפתור את זה. אם זה בא להגיד שמדינת ישראל תהיה מדינה דו-לאומית ופלסטין תהיה מדינה לאומית, זה לא יבוא בחשבון. הם אזרחי מדינת ישראל וזכותם להיאבק על פתרון בעייתם בתוך מדינת ישראל. אנשי ספורי הם אזרחי מדינת ישראל, זכותם להיאבק על פתרונם, כמו שזכותם של תושבי בירים ואיקרית בצפון לחזור לכפריהם. זה עניין פנים ישראלי. אני בעד לפתור פתרונות שהם גם מעשיים והם גם הומניטריים. תושבי בירעם ואיקרית צודקים ב1000%, כי ביקשו מהם באופן זמני לשלושה שבועות לעזוב את כפריהם, בהבטחה שברגע שבו המלחמה נגמרת הם חוזרים. ישראל לא מקיימת את הפתרון הזה כבר 68 שנים. הגיע הזמן לפתור את זה, כן.